מחנה פסח הגיע, וואו, מתרגש. תקבלו את הפרטים, משהו ממש ממש מיוחד יש לי עבורכם. לדמיין את עצמך, עפה באוויר, מצליחה את התרגילים הקשים, מצליחים את הגמישות והחוזק, מבינה את כל מה שאת עושה. אנשים מסתכלים עלייך, אי אפשר להוריד את העיניים ממך, גם מקבלים הזדמנות לעלות ולהיות דוגמנית ולצלם באוויר, וואו, כל זה אפשר. ומה אם אני אמרתי לכם שהרוב הנבחרת נוער התחילו במחנה פסח, ככה באמת זה נותן לה את הצעדים הראשונים כדי להתקדם לרמה שהם נמצאים עכשיו. לא צריך לפחד שאתם לא מספיק חזקים או גמישים כדי להצטרף, אנחנו יכולים ללמד את כל הרמות. גם לא צריך להתרגש שמאבדים את עצמך אחורה מבחינת ההבנה ותכנון. יש לנו אודישנים בסוף יולי בשביל הנבחרות לשנה הבאה כדי להתקבל לנבחרת או לעבור מקבוצה מתקדמת יותר. אז במחנה הראשון אנחנו בהחלט עובדים על כל הטכניקות האלו, גם בשיעורים ובמחנה ממש נותן פוש. ולא צריך לחכות בשביל הצילומים ביולי, אנחנו יכולים כבר לעשות את הצילומים עכשיו. עבור מי המחנה? בשביל מי זה מתאים? מגיל 8 למעלה עד גיל 12, לפחות שנה אחד ניסיון, כי זה בהחלט בשביל תלמידות שכבר יודעים לעשות אקרובטיקה אווירית ורוצים ממש להתקדם. אז מה מקבלים? במחנה הראשון אנחנו עושים יומיים של תכנונים לנבחרת, כל הטכניקה, כל החיזוק, כל הגמישות שדורש להיות בנבחרת. אם אתם כבר לא בנבחרת ומעוניינים להצטרף, זה אחלה בשבילכם, או אם אתם כבר נמצאים בנבחרת ומעוניינים לעבור לקבוצה מתקדמת יותר, אנחנו מתרכזים, אני אחראית על המחנה הזה, אני הולכת ממש לעזור לכם להבין כל מה שצריך, ואתם תצאו מזה להרגיש יותר חזקה, יותר גמישה, יותר ברורה על כל מה שהדרישות שיש להיות בנבחרת. להיות בנבחרת זה לא רק מילה, את תצטרפי להופעות יותר בפסטיבלים, הופעות שיש לנו בערב בטיילת, אנחנו גם עושים צילומים מאוחדים לנבחרת, והנבחרת נוער כבר הבאתי כמה לתחרויות, אז להיות בנבחרת זה ממש שווה, אם את ממש ממש אוהבת את התחום, זה מתאים עבורך. במחנה השני, היומיים אנחנו נסתרף על צילומים, להיות דוגמנית, לומדת תרגילים מקדימים על טישיו, על סל, חישוק, וביום השני מרכיבים את המתקן בפארק, עולים ומצטלמים בפוזות, זה פשוט אחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים. ובמחנה השלישי זה פרפורמנס. אנחנו נלמד איך להחזיק את עצמנו בהבמה, איך להשתמש במבט ולפלרטט עם הקהל, איך להרגיש את המוזיקה ולרקוד, כדי שהקהל יסתכל עלינו ואי אפשר להוריד את העיניים מנחנו. זה עוזר מכוח בתיכון עצמי. זה עושה את ההופעה שלנו, את ההבדל בין להיות אימון לבאמת מופע. עכשיו, אפשר להירשם רק אחד מהמחנות האלה, שזה יומיים סך הכל, לבחור איזה מהם הכי מתאימה עבורך, או אפשר להירשם לכל שלושתם, ומי שנרשם לכל שלושתם גם מקבל מחיר יותר מוזול בשביל ההורים, וגם מקבל את התמונה מודפס על עץ, ועושה פרפורמנס סולו במחנה האחרון. אז אני מציעה לכם 3 אופציות של מחנות שתעשו את כל שלושתם, זה ממש ממש ייקח אתכם מהרגשה להיות תלמידה ללוליינית. זה מערים את הכוח בתיכון עצמי. מעבר לזה שזה מסגרת בחופש פסח, זה הכי כיף שיכול להיות. אז אני מציעה לכם לקרוא את כל הפרטים למטה, איזה ימים, איזה שעות, איזה מחיר, מי המדריכה, תשמרו את המקום, המקומות מוגבלות, תרשמו עכשיו כדי לא לפספס. ואם יש לכם שאלות, לשלוח לי הודעה, שיהיה לכם אחלה פסח שמח.